שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigoren.tv. אנו ממשיכים בלימוד מספרם של חינוך מתמטי, קשרים והקשרים חלק 10. הגענו לעמוד 118 ומתחילים עם תרגיל מספר 1. נחבר ונחסר שברים. פיתרו את התרגילים הבאים במחברותיכם, שימו לב לפעולות החשבון. אז קודם כל, כל אחד מוזמן לעצור את הסרטון, להעתיק את התרגילים למחבר ולנסות לפתור בכוחות עצמו. אם יש בעיות אני מיד אעבור למחברת שלי ואתחיל. אוקיי, אז קודם כל נשים לב מה המכנה המשותף שלנו, ואני שם לב ש4 מוכל ב8, אז המכנה המשותף הוא למעשה 8. אני יכול להפוך הכל לשמיניות, אז זה מכין לי בדרך כלל כשאני פותר את השברים כך, כותב במכנים 8, 8 ו-8, 5 שמיניות לא השתנה, אז אני מיד כותב אותו כדי לא להתבלבל בהמשך, ואני שם לב שרבע אני צריך להרחיב מכאן לכאן פי 2 ולקבל שזה 2 שמיניות. אוקיי, רבע זה 2 שמיניות, אני רואה זה מסתדר לי, כ-8 חלקי 2 זה כמו 4 חלקי 1, ואז אני מחבר 5 ועוד 2 הם 7 שמיניות. אני יוצר ומסתכל אם אפשר לצמצם עוד, אני רואה שאי אפשר לצמצם, אז זה הפתרון שלי, 7 שמיניות. הלאה, 4 חלקי 15 ועוד 3 חמישיות. נכין שברים, בינתיים נסו לחשוב מה המכנה המשותף. שימו לב ששניהם קשורים אחד לשני, 5 מוכל ב-15, אז אני שם לב ש-15 הוא המכנה המשותף. את 4 חלקי 15 אני מיד מעתיק, ואז אני חושב מ-5 ל-15 הרחבתי פי 3, אז גם את המונה אני צריך לכפול פי 3, ולקבל ש-3 כפול 3 זה 9. 4 ועוד 9 זה כמובן 13. 13 הוא מספר ראשוני, 15 לא מתחלק ב-13, אז אני לא יכול לצמצם עוד. שוב, 9 עשיריות פחות חצי. אני שם לב ש-10 מתחלק ב-2, אז 10 הוא המכנה המשותף. כותב מיד, לא לשכוח שכאן יש לנו הפעם תרגיל חיסור. מכין את הקווי שבר וכותב עשיריות. אוקיי, מאוד מאוד חשוב, תתרגלו לכתוב זאת מיד, זה יחסוך לכם הרבה בלבול אם אתם עדיין לא מאומנים היטב. את 9 עשיריות מיד מעתיקים, ומה שמשתנה זה חצי. מ-2 ל-10 אנחנו כופלים פי 5, אז גם את המונה נכפול פי 5. 1 כפול 5 זה 5. חצי זה באמת 5 עשיריות, אני רואה שזה מסתדר יפה, ואז 9 פחות 5 זה 4. שם לב ש-4 ו-10 הם מספרים זוגיים, אז בהחלט אפשר לצמצם כאן ב-2. אוקיי, מי שרוצה לכתוב שני חצים אז הוא כמובן רשע, אני באיזה שאלה מתחיל לכתוב רק חץ אחד. אז 4 עשיריות זה למעשה 2 חמישיות, ואת זה אני לא יכול להמשיך לצמצם. הלאה, שם לב שהמספר הגדול במכנה הוא 14, 14 מתחלק ב-7, אז מיד אני יודע שהמכנה המשותף הוא 14, מכין קווי שבר, כותב 14, 14 ו-14, 3 חלקי 14 אני גם מעתיק, ורק את 6 שביעיות אני צריך להרחיב. מ-7 ל-14 אני כופל פי 2, אז גם את המונה אני צריך לכפול פי 2, 6 כפול 2 זה 12, 12 פחות 3 זה 9, שם לב שכאן לא ניתן להמשיך לצמצם, כי 14 מתחלק רק ב-2 ו-7, ו-9 רק ב-3, וכמובן בעצמם כל אחד, אבל זה לא עוזר לנו. רבע ועוד 3 חלקי 12. שימו לב שלא תמיד חייבים להרחיב. אפשר בהחלט גם מדי פעם לצמצם. אם אתם מזהים ש-3 חלקי 12 שניהם מתחלקים ב-3
ואז אנחנו מגיעים לרבע, אז בהחלט מותר לכם לכתוב שהתרגיל הוא למעשה רבע ועוד רבע. כן, ורק נציין שכאן צמצמתי בשלוש. אוקיי? רבע ועוד רבע זה כמובן חצי, מי שרוצה לעשות שלב ביניים לכתוב שני רבעים, ואז לכתוב חצי, אז הוא כמובן רשאי. ומי שרוצה להרחיב ל-12 לפתור ואז לצמצם, אז הוא גם כמובן רשאי. נעבור הלאה, אני שם לב שכאן אי אפשר לצמצם הפעם כלום, אבל אני שם לב שהמכנה גם הוא מאוד פשוט, הוא 6. אוקיי, 6 מתחלק ב-2, אז מיד נכתוב שאנחנו מרחיבים לשישיות. את שישית אני מעתיק, לא נוגע בו. וכאן יש לי חצי. מ-2 ל-3 אני צריך להרחיב פי 3, אז גם את המונה אנחנו צריך להרחיב פי 3. 1 כפול 3 זה 3. 3 שישיות ועוד שישית זה למעשה 4 שישיות. מאחר ושני המספרים שקיבלנו כאן במונה ובמחנה 4 ו-6 הם מספרים זוגיים, אז ברור לי שאני יכול לצמצם עכשיו ב-2. ואז אני מקבל 2/3. הלאה. שם לב ש-16 מתחלק ב-8, אז 16 הוא המכנה המשותף. מה שלא השתנה, 1 חלקי 16 אני מיד מעתיק, ואני שם לב ש7 שמיניות אני צריך להרחיב את 8 פי 2 כדי להגיע ל-16, אז גם את המונה אני חייב להרחיב פי 2. 7 כפול 2 זה 14, ו14 פחות 1 זה 13. כאן אני לא יכול להמשיך לצמצם. הלאה, אני שם לב ש9 מתחלק ב-3, אז מיד אני כותב מכנה משותף עם 9. תשיעיות, תשיעיות ותשיעיות. את 7 תשיעיות אני מיד מעתיק, ואז אני חושב משליש לתשיעיות. מ-3 ל-9 אני כופל פי 3, אז גם את המונה אני חייב לכפול פי 3. 1 כפול 3 זה למעשה 3. אני אכתוב זאת באדום כדי שתבחינו בכך. ו-7 פחות 3 זה 4. אני לא יכול להמשיך לצמצם, אז זו התשובה. זה היה תרגיל אחד. קחו לכם כמה שניות, ודאו שהכל ברור. אם למישהו יש שאלות, אנא הגיבו בתחתית הסרטון ושאלו אותי. ואם הכל ברור, אני גם אשמח לשמוע מכם שהכל ברור. כרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את אתר בני גורן.tv לכל המכרים שלו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה ולהתראות בהמשך.